מאירי מכתב לגיהנום. אל קצין האס-אס, מפקדו לשעבר של מחנה השמדה אושוויץ. סוף סוף הגיע הזמן שתדע דברים אלה ממני. האסיר לשעבר 17724 מאושוויץ. זה אני שהובלתי עם משפחתי כמו בהמות, בקרון של בהמות, בצפיפות שלא תתואר, 2 ימים ולילות אל המחנה שלך. זה אני שעבד בפרך 16 שעות במכרה של מלח תמורת 160 גרם לחם וחצי ליטר נוזלים. קפצתי, רצתי והשתתחתי לפי הדרישה והשיגעון של הקצין התורן שערך סלקציות לחיים או למוות מדי פעם. קנה המידה לחיים היה מרחק קפיצה ומהירות הריצה. רציתי שתדע שבת אחת מהמשלחת היא מהנכדה שלי, של האסיר לשעבר באושוויץ. עברו מאז 42 שנים, ואני כל הזמן לא יכולתי להתגבר על התחושה שהסרה אותי. למה לא התקוממתי? התביישתי בפני הבנים שלי, וכמעט שלא סיפרתי להם את הקורות אותי שם, בפלנטה האחרת, מפני שנתתי שיובילונו קיצון הטבח. והנה דווקא הנכדים שלי, כולם תוצרת הארץ, אתה יודע, עזרו לי להבין. אני כן התקוממתי, כן לחמתי בכם, מפני שרציתי את השלמות שם, שתוכלו לפזר את האפר שלי יחד עם עצמם של המיליונים הרבים בשדות אושוויץ. אבל אני לא נכנעתי לכם. ועכשיו יש המשך ויש עתיד. נכדתי עברה בשערים המקוללים של אושוויץ. נערה גאה, חברת המשלחת מישראל, תחת דגל ישראל. ושם, בגיא ההריגה, שרו את ההמנון של מדינת ישראל. ובכן, לא הלכתי קיצון הטבח, אלא נאבקתי, מרדתי והמשכתי. על כך הייתה המלחמה בינינו, ואני זה שניצחתיך. סמלי הניצחון שלי, נכדיי. על החתום, סבא של פגית מהמשלחת, חבר קיבוץ בית השיטה. במחנה שבו הייתי קבועה, דיברתי יום אחד באוזני חבריי. הצעתי לשיר את התקווה. למרות שההמנון לא היה ידוע מאוד, השומרים עלולים היו להכיר אותו. בגדתי בעברית, עמוד דום. האנשים זקפו את ראשיהם והרימו את עיניהם אל השמיים. ספרתי 1, 2, 3. שוב בעברית. השיר פרץ בקול רם, בהתרגשות כזאת שהפסקתי להסתכל על האנשים. הסתכלתי לשמיים, גם אני. הטקסטים ששמעתי כאן קראו חברי המשלחת בביקור שלהם בפולין במחנות. חלק מהם לקוחים מכל מיני מקומות אחרים, וחלק מהטקסטים הם כתבו בעצמם. חשוב לציין שליוו את המשלחת חבצור וגלית דיין. אני רוצה כמה מילים לפני שתהיה צפירה. אנחנו תכף נקום לשירת התקווה. לפני כמה שנים השמענו בטקס דומה כאן את שירת התקווה של ניצולי מחנה ברגן-בלזן עם השחרור. אנחנו רוצים להשמיע את הקטע הזה שוב כאן היום, וחשוב להסביר את הסיטואציה. הבריטים שחררו את המחנה. הניצולים היו כמובן במצב גרוע ביותר בשנת 45. כומר בריטי ערך להם קבלת שבת. הניצולים ידעו שנמצאים שם כתבים מרשת השידור הבריטית של ה-BBC. הם השתדלו בשארית כוחותיהם לשיר את שירת התקווה כמו שהם ידעו. סופה של השירה, השורות האחרונות הן קצת שונות. אני חושבת שזה מאוד מרגש לשמוע את זה כאן, דווקא לפני שאנחנו בעצמנו נשיר את שירת התקווה כאן בארץ שלנו, במדינה שלנו. לפני שהם שרים, אנחנו נשמע ממש את ההקלטה של ה-BBC מאותה תקופה של 1945, אנחנו נשמע כמה מילים, כמה משפטים באנגלית שכתב ה-BBC כשהוא מסביר מה קורה, ואחר כך מתחילה השירה.